שלום וברכה חברים וחברות, בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אנחנו מעבירים כספים בזריזות, במהירות ובסכום סמלי ממש דרך פלטפורמת וויז. וויז היא פלטפורמה להעברת כספים וגם אפשר לשמור בתוך הכספים מכל מיני מטבעות שאתם רוצים. היא מחזיקה הרבה קרנסי כמו שאתם רואים, יש לי פה בת, דולרים ושקלים. זה פלטפורמה שאני אשים לכם הסבר איך היא עושה את זה בכזה סכום מצחיק, ולמה זה קורה ככה. זה מהסיבה שהכסף לא באמת, אתם לא עושים העברה בינלאומית, אתם עושים העברה בתוך המדינה שלכם, והם כבר דואגים להעביר את הכספים, יש להם בנק בכל מדינה, לכן אתם יכולים לראות פה שהסכום הוא סמלי, הפיז. אתם רואים על 2,600 שקל, אני אשלם רק 30 שקלים על העברה. אני כרגע מסתיר את הפרטים האישיים שלי, וכמו שאתם יכולים לראות, העברה היא, אני עושה אותה על 2,600 שקלים, זה הרייט שאני מקבל, זה מה שאנחנו נעשה, זה קורה דרך בנק טרנספר, וזה הפיז שאני אשלם, כמו שראיתם מקודם, 30 שקלים, אני עושה קונטיניו. העניין הוא מאוד ישיר ומאוד קל לתפעול. פה הם שואלים איזה סיבה יש להעברה הזאת, אתם יכולים לבחור מה שאתם צריכים. אני עושה את זה personal expense. פה שואלים אתכם אם אתם צריכים הוכחה של הטרנזקשן, אני לא צריך את זה, אם מי שצריך יכול לעשות yes. אתם רואים, זה דבר מאוד ברור, השלבים פה מאוד ברורים, פה יש את הסיכום של כל העברה שאנחנו הולכים לעשות, 28,800 אלף בת, שזה 2,600 שקלים, שזה יעלה, כמו שראיתם מקודם, 30 שקל עמלה, שזה יוצא, כאילו אני עושה בעצם העברה פחות ה-30 שקל, 2,589 שקלים, שהרייט שלנו זה שקל אחד יוצא 11.20, זה יקרה בבנק טרנספר. יש לכם עוד שיטות שאתם יכולים לעשות את זה, ואני אקבל מתי תקבלו את הכסף שלכם. אני personal expense, אתם יכולים לראות, סימנתי את זה, עכשיו אני אעשה continue, ואנחנו נמשיך לשלב הבא. כמו שאתם רואים, זה דבר מאוד פשוט. אני גם אשאיר לכם לינק שייתן לכם הנחה על עד 200 שקלים בעמלות העברה שיהיה לכם. פה שואלים אתכם דרך איזה בנק אתם עושים את העברה, פה שואלים אתכם איזה סוג של חשבון זה, אם זה אינדיבידואל או שזה חשבון משותף. יש לי איזה חשבון שלי, אני בוחר את זה, עושה continue, ועכשיו אנחנו עוברים לחלק המעניין, שפה אנחנו צריכים לקחת את הפרטים שיש פה של החשבון וויז שלנו, ולהכניס אותם בהעברה בנקאית בבנק שלנו. אז אתם תראו אותי, אני גם אעשה את העברה הזו איתכם, ואתם תראו איך זה קורה. אז אלה כל הפרטים שאנחנו נכניס בתוך החשבון שלנו, אנחנו נמלא שמה, ויש שמה גם זה די פשוט, כמו שאתם יכולים לראות, זה לא דבר איזה משהו מסובך, הכל קרה פה ממש די בקלות, והאפליקציה היא מאוד נוחה, רק צריך להירשם אליה, לעשות צילום פנים, צילום של הדרכון וכל מיני דברים כאלה שמבקשים לכם בהתחלה רק להירשם, זה לא כזה בעיה בכלל. עכשיו אנחנו נעבור לחשבון בנק ואנחנו נעשה את העברה שלנו בחשבון בנק. אז כמו שאתם רואים, שם המוטב, וויז ישראל, סיטי בנק, אתם רואים את כל הפרטים שהיו לנו שמה, שנתנו לנו לעשות העתק הדבק. פה זה המספר שיוך, מהות העברה, אתם עושים את המספר שיוך שאתם תקבלו, המשך, העברה נקלטה, הכל straight forward, אחרי שסיימתם למלא את כל הפרטים, I made my bank transfer, מעבירים אתכם לפה, אתם יכולים להיכנס לראות את הפרטים, שוב, הנה העברה של 2,600 ש"ח, היא מתחילה ב1 ליולי, כמו שאתם רואים, עכשיו הם מחכים לכסף שלי יגיע אליהם, ואני כבר אקבל את זה ב2 ליולי, יום אחרי זה כבר אני הולך לקבל את הכסף, בתוך הבנק שלי פה בתאילנד, וכל זה עלה לי 30 שקלים בלבד. יום למחרת אני כבר מקבל את הכסף. זה אחת הפלטפורמות הנוחות והיעילות ביותר להעברת כספים. שוב, אני משאיר לכם לינק שיזכה אתכם עד 200 שקלים חינם בעמלות העברה. אתם מוזמנים ליהנות ממנו, שיהיה לכם בהצלחה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.